who is Jesus to you? מי זה ישו בשבילך? ישו זה הנביא של הנוצרים. אתה רוצה להוסיף משהו? לא, אבל עושה את זה בכלל לא. הנביא, האלוהים של הנוצרים. אוקיי. בן אדם טוב היה, אללה ירחמו. הוא היה צדיק. כן? כמו משה רבנו שלנו. כן. מה? צריך לכבד. Who is Jesus to you? Oh, that's a hard question. A cousin? No. I don't know. Okay. I guess, for me it's nothing. Okay. I guess it's someone for people who consider themselves Christian, but for me it's nothing. Okay. מי זה ישו בשבילך? ישו זה מייסד דת הנצרות. אוקיי. אני חושב שמה שהם רוצים לדעת זה למה אנחנו יהודים לא מאמינים בישו שהוא המשיח, כאילו. קודם כל, אני בחורה דתייה. מאמינה במה שהיהדות שמה לפנינו. שהוא הגיע אלפי שנים אחרי. הוא היה יהודי, אבל הלך לדת אחרת. הקים דת אחרת. השאלה הראשונה זה מי זה ישו? בשבילנו, בשביל היהודים. איזה עמדה יש לו? ישו נולד לאמא נוצרית, לאמא יהודייה, הוא בעיקרון יהודי, והנוצרים לקחו אותו כמנהיג שלהם. אוקיי. אנחנו לא מאמינים בישו כמשיח. למה כן? למה שנאמין? מה ההסבר שהוא כן המשיח? אבל למה הוא לא? אוקיי. כאילו למה הוא לא? כאילו מה צריך להיות? שהוא יהיה משיח? או שמישהו יהיה משיח? הוא לא משיח. אוקיי. זה לא המשיח. אז מי המשיח יכול להיות? אנחנו אף אחד לא יודע. מי שיודע, מי שיודע לא אומר, מי שאומר לא יודע. איך נדע שהוא פה? יהיה בסדר, אנחנו נדע. אוקיי, בסדר. Who is Jesus for you? דמות בשביל אנשים שלא חושבים לבד. אוקיי. ממבט ג'יזוס קרייסט, ממבט היהודית. יוצרי, הוא לא קשור אלינו בכלל. אוקיי, אז למה הוא לא המשיח? כי הוא לא קשור אלינו, אנחנו מאמינים בתורה, יש לנו את התורה שהיא הוכחה שלנו. מה? יהודי שהתנצר והלך לנצרות. יש לנו את המגן דוד, יש לנו את אלוהים של השמיים, אנחנו מאמינים בתורה שאלוהים נתן לנו בהר סיני. אנחנו לא מאמינים בישו, ישו בכלל לא קשור אלינו, אין לנו קשר לישו. מי זה ישו בשבילכם? ישו זה מייסד הנצרות. Why Jews in general or you don't believe in Jesus Christ as your Lord and Savior, that kind of thing? It's not our tradition. We have our own tradition. Why we don't believe Jesus was the Messiah? Do you happen to know why? Because we have different picture of what Messiah is. Okay. We see Messiah as something that's going to happen in the future. And it's going to fix the world. The world's going to be the way it's supposed to be when the Messiah comes. And it hasn't happened yet, so pretty simple. הוא עשה משהו נורא סציוני. ביטל את הכל, השאיר ואהבת לך כמוך ותאהב את אדוני בכל לבבך ובכל מועדך. זה היה באמת איזשהו פיוז'ן, איזשהו שינוי לחלוטין של התפיסה היהודית שהיא מאוד נחרצת ומאוד זה, ואז בישו רק פיסלה ורק אהבה ורק שפע. זהו, זה מה שישו בשבילי, לא איזשהו, אני לא באמת מסתכל על כל הדברים האלה. לתות בשבילי בכלל זה לא משהו שהוא יותר סיפורי ותובנות ולא איזשהו משהו עובדתי. וישו מסמל את ה... אמרתי, את הפוסט-מודרנה הזאת, את השינוי. אז למה אתה לא מאמין בו? כי אני לא מאמין באף אחד. גם לא ב... גם לא... בכלל לא באנשים, אלא נטו, אתה יודע מה, אני מאמין בטבע, אני מאמין בקרמה. זה כן. אבל לא, לא באנשים, לא במשה, לא במוחמד ולא בישו. בעיניי, just symbols.